אוקיי, אנחנו מקליטים. המפגש השמיני של הקריאה בטקסט של פרויד מעבר לעקרון העונג. התחלנו קצת באיחור בגלל שהייתה כאן אזעקה בדיוק בתחילת המפגש, אז הנה זה גם לתיעוד, פרויד בממ"ד תרתי משמע. זהו, ואני מקריא קטע מטקסט של פרויד, טקסט אחר של פרויד, סליחה, קטע מהקדמה לטקסט אחר של פרויד. מדובר על הספר הצגת הנרקסיזם ומאמרים נוספים על פסיכוזה בהוצאת רסלינג, ואת ההקדמה כתב ערן רולניק, ואני רוצה שנקרא כמה שורות מההקדמה הזו, כי אני חושב שזה מדבר על מה שאנחנו הולכים לדבר היום. אז נקרא. אוקיי. האדם המאוהב, מתנצל, פשוט קופצים לי כל מיני דברים בזום ומכסים לי את הטקסט ואני לא מצליח לקרוא. שנייה. מצוין. האדם המאוהב משקיע את כל מכסת הליבידו שלו באובייקט ומקווה באופן הזה להיפטר מכאבים, ריגושים, תסכולים ואי נעימויות. החולה ההיפוכונדרי פורק את עודפי הליבידו שלו אל תוך אחד מאיברי גופו. ואילו הכרזתו של המשוגע כי הוא המלך המשיח וכי סופו של העולם קרב, היא הביטוי הקיצוני ביותר להשגה המסיבית של הליבידו מן האובייקט, והטענתו הנרקסיסטית באני הכל יכול שמתרחשת בסכיזופרניה. במאמר מוסגר נזכיר כי גם הלוקים בהיסטריה קונברסיבית, זה היסטריה של תופעות שיתוק גופניות, מתאינים באינטנסיביות את אחד מאיברי גופם, אולם הסימפטום הקונברסיבי, השיתוק, שלא כמו הסימפטומטולוגיה ההיפוכונדרית הנרקסיסטית, נותן ביטוי ליחסי אובייקט כלשהם. שאלת מיקומן של ההיפוכונדריה, ההיסטריה והפרוורסיה על הספקטרום הנוירוטי-פסיכוטי, היא אחת מאותן מחלוקות בשיח הפסיכואנליטי העכשווי, שלא ניתן לרדת לעומקן מבלי להכיר את גלגוליו של הנרקיסיזם בגרסתו הפרוידיאנית. בעצם בספר הצגת הנרקיסיזם, פרויד מדבר בפרוטרוט על הליבידו, והוא מביא איזושהי תיאוריה שמסבירה מה קורה לליבידו, אותו דחף חיים שאנחנו מדברים עליו במפגשים, התחלנו לדבר עליו במפגשים האחרונים. מה קורה עם אותו דחף בנפש מבחינת האובייקטים שהוא נקשר אליהם. אנחנו זוכרים את אחיזות האובייקט, אז אותה אנרגיה לאן היא נקשרת. וכשאומר פרויד ומצטט אותו ערן רולניק, המאוהב רוחו שפלה, הוא מדבר בדיוק על הדבר הזה שמי שמאוהב, יש לו אובייקט שהוא אוהב אותו, זה יכול להיות מאוהב בבן, בת זוג, זה יכול להיות מאוהב ברעיון, זה יכול להיות עוד כל מיני עקרונות, עוד כל מיני אובייקטים. הרוח שלו היא שפלה, זאת אומרת הוא משקיע את כל מרצו, את כל האנרגיה הנפשית שלו באובייקט, ובתוך כך הוא מצפה שיפתרו כל מיני תסכולים ודאגות וקשיים שהוא סוחב איתו. ומדוע רוחו שפלה? כי הוא מכלה את האנרגיה שלו בתקווה הזאת. ורולניק מסכם את מה שאומר לנו פרויד, אני אגיד שוב, לגבי ההטענה הנרקסיסטית שקורית באני של מי שסובל מסכיזופרניה. בעצם מי שסובל מסכיזופרניה אין לו אובייקט להפנות אליו את כל האנרגיה הליבידינלית, אלא הוא מפנה את הכל פנימה.
הוא מתאר גם את מה שקורה למי שלוקה בהיסטריה קונברסיבית, במה שהיה מאוד נפוץ בזמנו, היום באמת קצת פחות, במי שסובל משיתוקים. שיתוקים היסטריים, זאת אומרת שיתוקים שאין להם סיבה נוירולוגית, עצבית רפואית. הם לוקחים אנרגיה ליבידינלית ומטעינים אותה באחד מהאיברים עד כדי כך שהם לא מסוגלים להפעיל אותו. והוא אומר, הסימפטום הקונברסיבי מסוגל להפנות את האנרגיה עד כדי כך שנוצרת איזושהי דמות של יחסי אובייקט, זה ממש צורה של יחסי אובייקט, שזה להבדיל מההיפוכונדריה, ששם אין ממש יחסי אובייקט, אלא זה עדיין הפניה פנימית, אלא זה לא סכיזופרניה, אבל זה עדיין הפניה פנימית של הליביד. וכן הלאה, אפשר להמשיך להסביר ולדון בזה, אבל אם אנחנו מדברים בפרקים האלה על דחף החיים, אז כדאי שנדע מה אמר על זה פרויד 5 שנים קודם לכן, או 5 או 4 שנים קודם לכן, כשהוא כתב את הצגת הנאצים. אוקיי, עד כאן שאלות. אני מרגיש כמו דובר צה"ל, שאלות? טוב, אז רגע, אז שלא תרגיש. כן, מרים. אז אני מבינה, תקן אותי אם לא הבנתי, שבעצם במצבים היסטריים מתקיימים יחסים עם האיבר שכלפיו מופנית ההיסטריה, ממש כמו יחסי אובייקט. בהיסטריה הקונברסיבית, זה סוג מאוד מסוים. כן. בעצם הבן אדם מפתח עם ממש יחסי אובייקט עם האיבר הזה שכלפיו מופנית בעצם ההיסטריה. זה מה שעולה מהסיכום של... זה מה שעולה, כן, לחדד את זה. זה מה שעולה בעצם ממה שרולניק כותב במבוא. כן, אני חושב שהיום, מהניסיון שלי בקליניקה, לדעתי יש מקום גם לדבר על היפוכונדריה כמה שיכול להיות איזשהו אובייקט שהוא נע. פשוט מההתנסות בקליניקה יש מטופלים שהם גם מוצאים את זה לפעמים ממש בהקשר של זמני מתח, זמנים של לחץ, שיש הרבה אנרגיה חופשית, כביכול שהיא לא קשורה לאובייקט, ואז מתחילים נימולים, כאבים במקומות מסוימים, סימפטומים, זה יכול להיות בכל מיני דרכים, אפילו כל מיני הבחנות היום מחפשים לזה, וזה סוג של עבודה של הנפש שמחפשת איזשהו אובייקט להטעין בו את האנרגיה. אז אפשר גם לראות את זה לדעתי בהיפוכונדריה, כשהאובייקט משתנה מפעם לפעם לפי הסימפטום. אבל אני חושב שלפני שאני אצא בהצהרות, בטח כאלה שסותרות את מה שנכתב, אולי נתמקד על זה פעם אחרת, אבל לגבי השאלה על ההיפוכונדריה. טוב. עוד שאלות? אני רוצה להראות לכם קטע קצר מסרט שאני בטוח שמכירים, זה נקרא Good Will Hunting. זה את ה-Optimize, גם תשמעו. Oh, I read your book last night. Oh, so you're the one. Do you still counsel veterans? No, I don't. Why not? Well, I gave it up when my wife got sick. You ever wonder what your life would be like if you never met your wife? I wonder if I'd be better off without her. No, I'm not saying like better off. I didn't mean it like. It's all right.
It's an important question. Because you'll have bad times, but that'll always wake you up to the good stuff you weren't paying attention to. And you don't regret meeting your wife? Why? Because the pain I feel now? Oh, I got regrets, Will, but I don't regret a single day I spent with her. So when did you know, like, that she was the one for you? October 21st, 1975. Jesus Christ, you know the fucking day? Oh, yeah. Because it was Game 6 of the World Series. Biggest game in Red Sox history. Yeah, sure. My friends and I had slept out on the sidewalk all night to get tickets. You got tickets? Day of the game, we're sitting in a bar waiting for the game to start, and in walks this girl. It was an amazing game, though. You know, bottom of the 8th, Carbo tied it up. It was 6-6. It went to 12. Bottom of the 12th, in stepped Carlton Fisk. Old Pudge. Steps up to the plate, you know, he's got that weird stand. Yeah. And then, boom, he clocks it, you know. High fly ball on the left field line. 35,000 people on their feet, yelling at the ball, but that's not because Fisk, he's waving at the ball like a madman. He's going, get over! Get over! Get over! And then it hits a foul pole. Oh, he goes apeshit, and 35,000 fans, you know, they charge the field, you know? Yeah, and he's fucking blowing He's like, go, get on the... Get away! Get away! I can't fucking believe you had tickets to that fucking game! Yeah. Did you rush the field? No, I didn't rush the fucking field. I wasn't there. What? No, I was in a bar having a drink with my future wife. You missed Pudge Fisk's home run? Oh, yeah. To have a fucking drink with some lady you never met? Yeah, but you should have seen her. She was a stunner. I don't care if Oh, fucking... no, she lit up the room. I don't care if Helena Troy walks Oh, into the room. Helena That's game Troy. 6. No. Oh, my God. And who are these fucking friends of yours? They let you get away with that? They had to. What did you say to them? I just slid my ticket across the table and I said, sorry, guys, I gotta see about a girl. I gotta go see about a girl? Yeah. That's what you said? I had- And they let you get away with that? Oh, yeah, they saw in my eyes that I meant it. You're kidding me. No, I'm not kidding you, Will. That's why I'm not talking right now about some girl I saw at a bar 20 years ago and how I always regretted not going over and talking to her. I don't regret the 18 years I was married to Nancy. I don't regret the 6 years I had to give up counseling when she got sick. And I don't regret the last years when she got really sick. And I sure as hell don't regret missing the damn game. That's regret. Wow. Would have been nice to catch that game, though. I didn't know Pudge was gonna hit a home run. Monza.com makes Gantz great again. אוקיי. אז אנחנו יכולים להבין את ההקשר של הקטע הזה, לדחפים הליבידינליים, מישהו רוצה לעשות איזה חיבור? אולי נתחיל לקרוא ואז נתחבר לנו? בסדר, אני כבר... את זה. זה אני לא יכול להאשים בהזקה, הקובץ שלא הגיע עדיין. רגע. טוב, אני בינתיים מתחיל לקרוא עד שזה יגיע. אוקיי, אז אנחנו סיימנו בעצם
בעמוד 107. אני אתחיל לקרוא מעמוד 108, עוד רגע יהיה לנו את זה גם מול העיניים. אוקיי. לביסוסה של פסיכולוגיה נכונה, לא יכולנו לבקש לנו מידע שישווה בחשיבותו להבנה מסוימת, באשר לטבעם המשותף של הדחפים והתכונות המיוחדות המשוערות שלהם. זה לא מופיע. כן, אני אני יודע, יודע. ממש, אני אחכה שהקובץ יגיע ואז... אוקיי. כן, הגיע, אז אני אעלה את זה כבר עכשיו. אוקיי, בסדר. אוקיי. לביסוסה של פסיכולוגיה נכונה, לא יכולנו לבקש לנו מידע שישווה בחשיבותו להבנה מסוימת באשר לטבעם המשותף של הדחפים והתכונות המיוחדות המשוערות שלהם. אך בשום תחום מתחומי הפסיכולוגיה לא גיששנו באפלה עד כדי כך. כל אחד ואחד הניח כמה דחפים או דחפי יסוד כאוות נפשו ונהג בהם כשם שנהגו פילוסופים של הטבע היוונים הקדמונים בארבעת היסודות, מים, אדמה, אש ואוויר. פסיכואנליזה, שלא הייתה יכולה לחמוק מלשער השערה כלשהי בנוגע לדחפים, נאחזה תחילה בהבחנה הפופולרית של הדחפים, שהביטוי רעב ואהבה שימש לה כדוגמה. לפחות זה לא היה חידוש שרירותי. בעזרת ההשערה הזאת, התקדמה האנליזה של הנוירוזות התקדמות ניכרת. אמנם היה צריך להרחיב את המושג המיניות, ועמו גם את המושג של דחף מיני, עד שהכיל דברים רבים שלא נמנו עם תפקיד הרבייה, והרחבה זו עוררה לא מעט המולה בעולם המחמיר, המאורגן, או זה שהוא צבוע בלבד. הפסיכואנליזה צעדה את הצעד הבא שלה, צעדה את הצעד הבא, כאשר יכלה להתקרב, הלוך והתקרב אל האני הפסיכולוגי, שהכירה בו רק כרשות מדחיקה ומצנזרת, המסוגלת לבנות מבנה הגנה ותצורות תגובה. זה האני, זה האגו שפרויד מדבר עליו. אמנם בעלי מוחות ביקורתיים ומרחיקי ראות ערערו זה מכבר על הגבלת מושג הליבידו לאנרגיה של דחף המין המופנה אל האובייקט, אך הם לא הצליחו להבהיר מניין שאהבו את ההבחנה הטובה יותר ולא השכילו להפיק ממנה משהו מועיל לאנליזה. אתם שמות לב שפרויד בעצם נותן לנו פה סקירה עיתונאית כמעט על התפתחות מושג הליבידו. מי שהתקדמה עכשיו ההסתכלות הפסיכואנליטית בצעדים זהירים יותר, היא שמה לב לקביעות שבה הליבידו מושג מהאובייקט ומופנה אל האני, אינטרוברסיה, ובחוקרה את התפתחות הליבידו של הילד בשלבי המוקדמים ביותר, הגיע לידי התובנה שהאני הוא המאגר האמיתי והראשוני של הליבידו, ורק ממנו הוא נמתח ומשתרע אל האובייקט. מעתה האני נמנה עם האובייקטים המיניים והוכר מיד כמכובד שבהם. כאשר הליבידו היה שרוי באופן הזה באני, הוא כונה בשם נרקיסיסטי. הליבידו הנרקיסיסטי הזה היה כמובן גם ביטוי לכוח של דחפי המין במובן האנליטי, שזהו בהכרח עם הדחפים משמרי האני, שקיומם הוכר מלכתחילה. זוכרים דחפים משמרי האני? זה הדחפים להישרדות, דחפים לאכילה וכן הלאה. אם כך, הניגוד המקורי בין דחפי האני לדחפי המין הפך לבלתי מספק. מקצת דחפי האני הוכרו כליבידינליים. באני פעלו כנראה בצד דחפים אחרים גם דחפים מיניים. ובכל זאת רשאים אנו לומר
שהנוסחה הישנה אומרת שהפסיכונוירוזה מבוססת על קונפליקט בין דכפי האני לדכפי מין, אין בה דבר שמוטל עלינו לפסול היום. אלא שההבדל בין שני סוגי הדחפים, שבתחילה היה אמור להיות איכותי באופן כלשהו, צריך מעתה להיות מוגדר אחרת, כלומר כהבדל טופוגרפי. בייחוד נוירוזת העברה, שהיא אובייקט המחקר העיקרי של הפסיכואנליזה, הייתה ועודנה תולדה של הסכסוך בין האני לבין אחיזת האובייקט הליבידינלי. אוקיי. מה אתם אומרים על הקטע הזה שקראנו? שאלות, מובן, לא מובן? רוצים לנסות שנייה לעקוב אחרי הקו של הטקסט ביחד? אוקיי, אז אני אחזיר את הקריאה. הפסיכואנליזה צעדה את הצעד הבא כאשר יכלה להתקרב, הלוך והתקרב אל האני הפסיכולוגי. בעצם האני הפסיכולוגי היה מוקד לחקר של תנועת הליבידו. כן, יוסף. אנחנו? אוקיי. ופרויד מזכיר לנו שבעצם היו כאלה שערערו על התפיסה שכל דבר יכול להיות מוסבר על ידי דחף מיני, נכון? פרויד גם אומר, אני לא זוכר אם הוא מציין את זה פה או בעמוד הקודם, אני חושב שהוא מזכיר כבר, הכל מתערבב לי עם הספר של הצגת הנרקסיזם שביליתי איתו היום גם כן לא מעט, הוא מזכיר שם את יונג, יכול להיות שזה בהמשך. יונג בעצם הייתה לו גישה, כן זה בהמשך, זה בעמוד 112. ליונג הייתה גישה מוניסטית לגבי דחף. יונג טען שהכל מחובר, שהליבידו מחובר גם הליבידו המיני והליבידו לשימור העצמי וכן הלאה. ופרויד לא הסכים איתו בהתחלה, בהמשך הוא קצת נסוג בהמשך הטקסט הזה, שמעבר לעקרון העונג, הוא נסוג קצת מההפרדה הזאת, אנחנו נראה את זה, אבל הוא אומר, כי באותה תקופה התפיסה בחברה המערבית הייתה הרבה יותר שמרנית, וכשפרויד בא וטען שהדחפים הליבידינליים, שהם גם הדחפים המיניים, הם אלה שמניעים את האנרגיה, ושהאנרגיה המינית עוברת מאזורים אירוגניים כאלה ואחרים, אז הכל היה בלתי נתפס מבחינת המבקרים. לכן הוא מדבר פה, בעלי המוחות הביקורתיים ומרחיקי ראות ערערו זה מכבר על הגבלת מושג הליבידו לאנרגיה של דחף המין על מופנה אל האובייקט, אך הם לא הצליחו להבהיר מניין שאהבו את ההבחנה הטובה יותר ולא השכילו להפיק ממנה משהו מועיל לאנליזה. שזה בדרך מאוד מפולפלת לומר, הם ידעו לבקר את התפיסה הזאת, אבל הם לא נתנו פה אלטרנטיבה. משהתקדמה עכשיו ההסתכלות הפסיכואנליטית בצעדים זהירים יותר, היא שמה לב לקביעות שבה הליבידו מושג מהאובייקט ומופנה אל האני. זאת אומרת, ההסתכלות הפסיכואנליטית הלכה וחקרה יותר את ההתנהלות של הליבידו, והיא רואה שיש תנועות מהאובייקט אל האני. ובהקשר של התפתחות, אוקיי? ובחוקרה את ההתפתחות הליבידו של הילד בשלבי המוקדמים ביותר,
הגיע לידי התובנה שהאני הוא המאגר האמיתי והראשוני של הליבידו, ורק ממנו הוא נמתח ומסתרע על האובייקט. בעצם פרויד אומר, תראו, בפסיכואנליזה הגענו להבנה גם לגבי הליבידו, וגם לגבי העובדה שליבידו יכול להיות מושקע באובייקט, או שהוא יכול להיות מופנה אל האני. הוא אומר, הליבידו אצל הילד הוא שוכן באני, ואחר כך כשהילד גדל ומתפתח, הוא יודע להפנות את הליבידו שלו לאובייקטים שאליהם הוא נקשר. אלה בעצם התפיסה, זאת בעצם התפיסה הפרוידיאנית, שהיא מה שקדם ליחסי אובייקט. כשקליין מדברת על יחסי אובייקט, היא נשענת בדיוק על זה. על היכולת של התינוק להפנות את הליבידו מתוך האני, ששם המאגר הראשוני, אל האובייקט. עכשיו, פרויד מדבר על נרקיסיזם ראשוני, הוא מדבר על זה כאן בהצגת הנרקיסיזם, שהילד נולד ומתחיל את דרכו בעולם, אז הנרקיסיזם הראשוני, קודם כל מופנה כלפי האני, כדי לספק את הצרכים הראשוניים, ואחר כך כשהוא מגלה שיש שם את האמא, ושיכולה להיות אובייקט מטיב, ושהיא לפי התפיסה הפרוידיאנית יכולה גם להזין אותו ולהעניק לו, ולספק להזין אותו לא רק במובן של החלב, אלא לספק את הצרכים האורליים שלו, דרך ההנקה ודרך החום והנשיקות וכל הרעפת האהבה, אז הוא מתחיל להיקשר אל האובייקט. זה בעצם תחילת יחסי אובייקט. אז פה בדיוק פרויד מדבר על היכולת של התינוק להפנות את האנרגיה הליבידינלית אל האובייקט. מעתה האני נמנה עם האובייקטים המיניים והוכר מיד כמכובד שבהם. כאשר הליבידו היה שרוי באופן הזה, באני הוא כונה בשם נרקסיסטי. זה הנרקיסיזם הראשוני. הליבידו הנרקסיסטי שמושקע באני. הליבידו הנרקיסיסטי הזה היה כמובן גם ביטוי לכוח של דחפי המין במובן האנליטי, שזהו בהכרח עם הדחפים משמרי האני, שקיומם מוכר מלכתחילה. זאת אומרת, הוא אומר, זה אותה אנרגיה מינית, רק מופנית כלפי פנים. הליבידו הנרקסיסטי הוא גם ביטוי לכוח של דחפי המין במובן האנליטי. אם כך, הניגוד המקורי בין דחפי האני לדחפי המין הפך לבלתי מספק. מקצת דחפי האני הוכרו כליבידינליים, באני פעלו כנראה בצד דחפים אחרים גם דחפים מיניים. זאת אומרת, אם האני הוא מקור האנרגיה הליבידינלית, יש שם גם דחפים אחרים. זה מה שפרויד מניח לנו כאן עכשיו. בכל זאת רשאים אנו לומר שהנוסחה הישנה שאומרת שהפסיכונוירוזה מבוססת על קונפליקט בין דחפי האני לדחפי המין, אין בדבר שמוטל עלינו לפסול היום. אלא שההבדל בין סוגי הדחפים, שבתחילה היה אמור להיות איכותי באופן כלשהו, צריך מעתה להיות מוגדר אחרת, כלומר כהבדל טופוגרפי. בעצם אם אפשר לנסות לדלות מתוך הטקסט הזה שקראנו, השורות האחרונות, אנרגיה ליבידינלית יכולה להיות מוטענת גם לדחפי מין וגם לדחפי שימור עצמי. זאת אומרת, האנרגיה ליבידינלית היא לא משויכת רק לשימור עצמי, אלא למרות שהיא מוטענת באני. יש שם גם דחפים מיניים, והיא יכולה לשמש גם את הדחפי המין. אוקיי? נמשיך לקרוא? יש שאלות על מה שקראנו עד עכשיו? יש לי שאלה, רפי. כן. בעצם אז לפי מה שהוא אומר שחייב להיות בשביל שאדם יוכל לקשור את עצמו, נגיד, לאובייקט אחר, נגיד בן אדם אחר, הוא חייב שיהיה לו את הדחפים האלה כלפי עצמו בעצם באופן נרקסיסטי.
נכון? זה מה שהוא בעצם אומר. התפתחותית. כן, הוא אומר, ילד בריא מתפתח קודם כל כמי שמסוגל להטעין את עצמו באנרגיה ליבידינלית, מפנה את הדחפים האלה, את האנרגיה הזאת כלפי האני, אחר כך כשהוא מכיר באובייקט הוא יודע להפנות את האנרגיה אל האובייקט, ואז הוא מסוגל ליצור קשר עם הסביבה שלו. אז השאלה שלי, אם נגיד אנחנו מתייחסים יותר לתיאוריות התקשרות, למשל אם יש איזושהי התקשרות לא בטוחה, או נגיד, לא משנה לפי איזה תיאוריה נתייחס לזה, שיש משהו שהוא לא נבנה בצורה הזאת, או נגיד לא נוצרו החלקים הנרקסיסטיים האלה בצורה בריאה באני, אבל בכל זאת אנחנו יכולים לראות אנשים שהיו כן איזה שהם קשיים בהתפתחות הזו, יוצרים קשר עם אחר שדווקא יכול להיות מאוד מאוד תלותי. זאת אומרת שדווקא יכולים לשים בשני את הדחפים, את הליבידו בצורה מאוד מאוד תלותית, עוד פעם, מתוך מקום שהם מחפשים משם לשאוב את כל הדברים האחרים. אבל אז אני אומרת, אז איך לפי התיאוריה שלו בכלל יכול ליצור את הקשר הזה אם זה לא נוצר בתוכו? למה זה לא נוצר בתוכו? כי הוא אומר שבעצם, הוא אמר בהתפתחות תקינה ובריאה, נכון? נוצרים, כמו שאתה אומר, הקשר עמהם, נקרא לזה סוגי התקשרות. תקינה, זה בסיס להתפתחות נפשית כלשהי. נכון, אבל אנחנו יכולים הרי לראות אנשים שההתפתחות שלהם לא הייתה כל כך, נגיד היה איזושהי הזנחה או איזשהו ליקוי מסוים בהתפתחות הזו של יחסי אובייקט למשל, ועדיין יכולים ליצור קשרים, לפעמים מעוותים, לפעמים מאוד מאוד תלותיים, לפעמים, אבל זה קורה. אוקיי, אז את שואלת בעצם האם יש איזושהי הפרעה פתולוגית בשלב הראשוני? לפי מה שהוא אומר, הוא כאילו אומר שחייב להיות איזשהו תהליך שיהיה פה, שיעבור בהצלחה, כדי שבן אדם יוכל בעצם ליצור את ההתקשרות הזו. כן. אני אומרת, הרי גם כשזה לא קורה, אנחנו רואים את זה לפעמים אצל אנשים שמגיעים לקליניקה, שגם מי שזה לא נעשה בצורה הזו, עדיין יכול ליצור קשר, אולי באופן שונה, או לא אידיאלי. כן. אני חושב שלזה הוא מתכוון, תראי, גם אנשים עם סכיזופרניה יכולים ליצור קשר, אבל מה שקורה שם זה מה שהוא מתכוון זה שהאנרגיה היא קודם כל מופנית כלפי האני, והמשאבים, כאילו, אם אנחנו ניקח את המשפט הזה, המאוהב רוחו שפלה, אז הוא מתכוון שבעצם מישהו עם סכיזופרניה לא יכול להיות מאוהב, לפי הרמה האנליטית הזאת. זאת אומרת שההשקעה הליבידינלית היא לא יכולה להיות טוטלית כלפי האובייקט. כמובן שאפשר להתווכח עם זה, אבל הרעיון הוא שאחר כך אפשר גם לפתח את זה, אני לא יודע אם פרויד עשה את זה, אבל מבחינת במושגים של מרחב נפשי, שזה וויניקוט הביא לנו קצת יותר המשגה מתאימה לסיפור הזה, וגם ביון, על מה קורה ביני לבין האחר. וויניקוט דיבר על זה שלא יכול להיות, שאין דבר כזה ילד בלי אימא. ילד כדי להתקיים נפשית הוא חייב את האחר שיחד איתו יש לו איזשהו מרחב נפשי. והילד בלי אימא שההתקשרות שלו היא פגומה, היא לא מאפשרת התקשרות בריאה ותקינה, זה ילד שהמרחב הזה מאוים. פרויד אומר למשל על המרחב הזה, לדעתי, שאצל מישהו לפי התיאוריה הסכיזופרנית הזו, הוא לא מסוגל לבנות מרחב כזה עם אחר. זה לא מרחב סימבולי שיכול להתקיים בצורה יציבה. יכולות להיות ניסיונות, אבל זה תמיד יאיים עליו. והסיבה היא שהוא כל הזמן מטעין את עצמו, את האני, באותה אנרגיה, במקום להטעין את האובייקט. כדי להיות מסוגל ליצור קשרים, אני חייב להטעין את האובייקט באנרגיה ליבידינלית שלי. אני צריך להיות מעורב, אני צריך להיות מסוגל להכיר באחר, להתעניין בו, אבל כדי שזה יקרה אני צריך לוותר על האנרגיה שלי. אני חושבת שמה שאולי, כן, אולי מה שאולי קשה, עוד פעם, ברור, כי התיאוריה שלנו כל כך דטרמיניסטית, שאין פה רצף, אין מרחבים, וזה קצת קשה, כי לפי מה שהוא אומר, אז כולם יהיו סכיזואידים, וזה לא ככה בפועל. יש כל מיני צורות של התקשרות בעצם.
בדיוק, וגם בכלל הרעיון של רצף פה הוא משמעותי, שהוא לא זר לפרויד, הוא מדבר פה על רצף בין פסיכוזה לנאורוזה. אבל מה שבולבי נתן לנו פה זה את הכלים להמשיג את מה שקורה אחרי שכבר יש יכולת ליצירת קשר. אחרי שכבר יש יכולת להטעין את הליבידו שלנו באחר, מה קורה שם? מה חוזר אלינו מהאחר? אני חושב שבולבי הוא בשדה של מה שחוזר מהאחר. זאת אומרת, האם האחר או האמא יכלה לייצר התקשרות בטוחה, האם היא הגיבה בצורה שמאפשרת את היכולת לסמוך עליה כמי שתמיד תהיה שם, ואז ההתקשרות היא בטוחה, או שהיא לא תמיד החזירה, או שהחזירה דברים מעוררי חרדה, או לפי התיאוריה שלו ושל אינסוורט. אז אנחנו כאילו... אז פרויד בעצם מדבר על איזשהו מצב היפותטי, כן? כלומר, בכל מקרה, יהיה את ההתפתחות הליבידינלית הזאת. הוא אומר, רק עקרונית, אילו זה לא היה קורה, היינו... זה מה שאתה אומר? צריך להעמיק בקריאה בהצגת הנרקסיזם, אבל אני חושב שהרעיון העקרוני הוא שאצל הסכיזופרן האנרגיה היא נשארת באני, יש ניסיונות של הפניה של האנרגיה לאובייקט, זה לא זר, אבל יש שם איזשהו כישלון של ההטענה הזאת. אי אפשר באמת להחזיק את להחזיק את האובייקט האחר כמשהו יציב, כמשהו שהאנרגיה ליבידינלית שלי מושקעת אצלו. אם אני מבינה נכון, אז בעצם לפי פרויד, האנרגיה הזאת, או הליבידו הזה, הוא קיים. זאת אומרת, הוא תמיד קיים אצל האדם. זאת אומרת, זו ההנחה הבסיסית. קיים באני. קיים באני, ועכשיו מתפתחת השאלה כמה אני מסוגל, כמה אני יכול למצוא את האובייקט בשביל להפנות אליו. זה בעצם מה שטלמה דיברה עליו. האם יש שם אובייקט מתאים שהוא יכול לקבל את הפניית הליבידו הזה? ושם מתחיל הקצר. ואם הילד מסוגל להטעין בו את האנרגיה ליבידינלית, כדי שהוא יהיה מסוגל, הוא צריך לוותר על ההטענה הליבידינלית באני. לפי מה נמדדת המסוגלות הזאת? איפה מתחיל הקצר? בוא נראה. או שהקצר הוא האם הילד, אותו ילד לא מוצא את האובייקט. הוא לא מדבר פה על קריטריונים שאומרים, לפחות על מה שקראנו עד עכשיו, הוא לא מדבר על מה הקריטריונים שאומרים אם זה יצליח או לא יצליח, אבל הוא אומר זה מה שצריך לקרות. כי מה שאנחנו רואים בקליניקה בדיוק שמשהו משתבש. כן, בדיוק. זה מה שאנחנו רואים. נכון. נמשיך? כן. נמשיך לקרוא? כן. 100%. אוקיי. עתה, משהעזנו לצעוד את הצעד הנוסף, ולהכיר בדחף המין כארוס מקיים הכל, ולגזור את הליבידו הנרקסיסטי של האני, מתוך מאגרי הליבידו שבאמצעותם תאי הסומה דבקים זה לזה, זוכרים שתאי הסומה זה תאי הגוף? עלינו הדגש היטב את אופיים הליבידינלי של דחפי השימור העצמי, אלא שלפתע אנו מוצאים את עצמנו ניצבים מול השאלה הבאה. אם גם דחפי השימור העצמי ליבידינליים מטבעם, אפשר שכלל אין בנמצא אלא דחפים ליבידינליים בלבד. לפחות לא ניתן לראות דחפים אחרים. במקרה כזה יהיה עלינו להודות שהדינים המבקרים שמלכתחילה חששו שהפסיכואנליזה מסבירה הכל דרך המיניות, או אם המבקרים החדשים יותר, כמו יונג, שהחליטו חד וחלק שליבידו הוא כוח הדחף בכלל, האם כך הוא הדבר? בעצם פרויד אומר, רגע, אם עד עכשיו דיברנו על פיצול, אז אנחנו טוענים שהכל מגיע מתוך מאגר הליבידינלי, והכל זה אנרגיה ליבידינלית, אז אולי המבקרים שלנו צודקים. אלה שאמרו שזו תיאוריה שמסבירה הכל דרך מיניות, ואת יונג, שהוא בעצמו גם כן טען שהכל ליבידינלי, הכל הוא דחף ליבידינלי.
מכל מקום, כוונתנו לא הייתה להגיע למסקנה זו, הרי נקודת המוצא שלנו הייתה דווקא הפרדה חדה בין דכפי אני שווה דכפי מוות, לבין דחפים מיניים שווה דכפי חיים. הלא היינו נכונים למנות בכלל דכפי המוות גם את אלה המכונים דכפי השימור העצמי של האני, הנחה שתיקנו ונסוגונו ממנה בינתיים. תפיסתנו הייתה מראשיתה תפיסה דואליסטית, והיום היא אף חדה יותר מבעבר. מאז שאיננו מכנים עוד את הניגודים כניגודים בדכפי האני לדכפי המין, אלא כניגודים בדכפי חיים לדכפי מוות. אנחנו זוכרים שבעצם דכפי האני, מבחינת פרויד, הוא רואה אותם כדכפי חיים. הם דחפים לא. הוא רואה אותם כדכפי מוות. ודכפי המין הם דחפים שמביאים את האורגניזם להמשיך את הקו ולהמשיך את האוכלוסייה, ולכן הם דכפי חיים. מנגד, תיאוריית הליבידו של יונג היא מוניסטית. העובדה שהוא כינה את כוח הדחף היחיד שלו בשם ליבידו הביאה בהכרח לבלבול. אך אינה צריכה עוד להשפיע עלינו. אנו משערים שבאני פעילים דחפים נוספים על דכפי השימור העצמי הליבידינלי. עלינו רק להיות מסוגלים להצביע עליהם. יש להצר על כך שהאנליזה של האני התקדמה כה מעט, שנתקשה מאוד להוכיח זאת. הדחפים הליבידינליים של האני אכן עשויים להיות כרוכים בדרך ייחודית בדכפי האני, שעדיין זרים לנו. עוד לפני שהכרנו את הנרקיסיזם בבירור, כבר רווחה בפסיכואנליזה ההשערה שדכפי האני משכו אליהם מרכיבים ליבידינליים. אבל אלו הן אפשרויות קלושות למדי, שמתנגדנו מן הסתם לא יביאו בחשבון. העובדה שהפסיכואנליזה אפשרה לנו עד כה להוכיח את קיומם של דחפים ליבידינליים בלבד, היא קושי שנותר עמנו. בעצם הוא אומר, אנחנו עוד לא הצלחנו לראות בפסיכואנליזה, חוץ מבטקסט הזה, את קיומם של דכפי מוות. אנחנו ראינו רק דחפים ליבידינליים שהם דכפי חיים. אף על פי כן, איננו רואים בכך סיבה להיות שותפים למסקנה שאין דחפים אחרים. זאת אומרת שבהחלט יכול להיות שיש דכפי מוות, אבל לא ראינו אותם בפסיכואנליזה עד כה. לנוכח האפלה השוררת היום בתיאוריה של הדחפים, ודאי לא ניטיב לעשות אם נדחה רעיון כלשהו שמבטיח לזרות אור על הבעיה. נקודת המוצא שלנו הייתה הניגודיות הגדולה בין דכפי החיים לדכפי המוות. אהבת האובייקט עצמה מצביעה על קוטביות שנייה מסוג זה, בין אהבה, חיבה, לבין שנאה, תוקפנות. לו רק יעלה בידינו ליצור זיקה בין שתי המערכות הקוטביות, לגזור את האחת מהשנייה, מאז ומתמיד הכרנו במרכיב סדיסטי בדחף המיני. כידוע לנו, הוא יכול להיעשות עצמאי ולהשתלט כסטייה על כל השאיפות המיניות של האדם. אנחנו עברנו כאן איזשהו פרק, איזשהו חלק שהוא עשה שם איזושהי תנועה טקסטואלית, ואז הוא מגיע עכשיו אל התוקפנות. אז אתם רוצים שנחזור אחורה ונעקוב אחרי הטקסט? כן? כן. אוקיי. אז הוא אומר, אוקיי, אז אנחנו הכרנו עכשיו בדחף המין כחלק מאוד משמעותי במאגר הדחפים. ואנחנו יודעים שיש את הליבידו הנרקסיסטי, שהוא בעצם דחף מיני מופנה כלפי האני,
וזה מה שמאפשר לתאי הסומה להחזיק אחד בשני. ואנחנו צריכים להדגיש טוב את הדחף, את האופי הליבידינלי של דחפי השימור העצמי. אבל אז בעצם אנחנו אומרים, רגע, אם גם דחפי השימור העצמי, שאנחנו זוכרים שהם דחפי אני, הם גם ליבידינליים, אז בעצם אנחנו מסבירים את הכל דרך המיניות. כן? אנחנו לא שונים מיונג. ואנחנו בכלל רצינו להחזיק בפיצול הזה, כי זה מה שמסביר לנו את הפתולוגיה הנפשית. פרויד עכשיו בעצם ניצב בפני איזשהו ספק גדול מאוד בתיאוריה שלו. יש את דחפי האני, יש את דחפי החיים ודחפי המוות, והפתולוגיה מוסברת על ידי הסתירה, על ידי הקונפליקט ביניהם. אז התפיסה היא דואליסטית מבחינת פרויד. זאת אומרת, אנחנו זוכרים שהתפיסה היא דואליסטית, ואפילו היום יותר מבעבר אנחנו צריכים להחזיק בזה עוד יותר. מאז שאיננו מכנים עוד את הניגודים כניגודים בין דחפי האני לדחפי המין, אלא ניגודים בדחפי חיים ודחפי מוות. אוקיי. אנחנו משערים שבאני יש עוד דחפים מלבד דחפי שימור עצמי הליבידינליים. ואז אנחנו צריכים להכיר בזה שבאני יש גם דחפים מיניים. אם אנחנו מדברים על הנרקסיזם הליבידינלי, אז אנחנו בעצם אומרים שיש גם דחף מיני מופנה כלפי פנים, כלפי האני. ואם יש דחפים מיניים שמופנים כלפי האני, אז יש בעצם גם אנרגיה ליבידינלית שהיא דוחפת את כל הדחפים, היא מניעה את כל הדחפים. ופה הוא אומר, עוד לפני שהכרנו את הנרקסיזם בצורה ברורה, עדיין שיערנו שדחפי האני משכו אליהם מרכיבים ליבידינליים, מרכיבים מיניים אל תוך האני. אבל אלו הן אפשרויות קלושות מדי, זאת אומרת, אנחנו נשענו אז על דברים שלא ממש ידענו, היום אנחנו הרבה יותר בקיאים בזה. תזכרו שמדובר פה על מעל 25 שנה של כתיבה פסיכואנליטית שפרויד פה נותן דין וחשבון עליה. ויש לו המון מתנגדים שהוא צריך להוכיח להם עד כמה התיאוריה שלו יציבה והיא יכולה להסביר את הדברים טוב יותר מאשר המתנגדים שלו. אוקיי, ועדיין הוא אומר, אנחנו מדברים על דחף מוות בלי שאנחנו יכולים להוכיח אותו בצורה פסיכואנליטית, בקליניקה, וזה מורכב, נכון. לנוכח האפלה השוררת היום בתיאוריה של הדחפים, ודי לא נתיב לעשות אם נתחיל רעיון כלשהו שמבטיח לזרות אור על הבעיה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לדחות את הרעיון, אנחנו נשארים בנקודת מוצא של ניגודיות בין דחפי חיים לדחפי מוות. אז הוא בעצם עשה פה איזשהו סיבוב שהוא מסביר לנו משהו על הדיאלוג בינו לבין יונג, בינו לבין הגישה המוניסטית. הוא אומר, אני עדיין לא מוותר על הרעיון של פיצול בין דחפי חיים לדחפי מוות. ועוד הוא טוען, אהבת האובייקט עצמה, אם אנחנו מדברים פה על האפשרות של להעביר אנרגיה ליבידינלית על האובייקט, היא מצביעה על קוטביות שנייה מסוג זה, בין חיבה לבין שנאה. ואם אנחנו קופצים עוד 20 שנה קדימה, ונזכרים, או 25 שנה קדימה, ונזכרים במלאני קליין, זה השורש של התפיסה שלה לגבי העמדה הסכיזופרנואידית. יש שד שמניב חלב, אז הוא שד טוב, וזאת אהבה וחיבה. השד לא נמצא, אין חלב,
יש שנאה ותוקפנות על האובייקט של השד. אז זו הקוטביות שבעצם אחר כך פיתחה אותה קליין, זה יושב על הבסיס הזה. ואז הוא מעלה משאלה, אם רק היינו יכולים ליצור זיקה בין המערכות הקוטביות ולגזור אחת מהשנייה, זאת אומרת, מה הוא אומר? הוא אומר, אני יודע שיש קשר בין המערכות החיים ומערכות המוות. ובעצם הקשר הזה, אם היינו יכולים לגזור אחת מהשנייה, אז היינו מאוד שמחים, אילו רק יעלה בידינו. ואז מה הוא אומר? בואו לא נשכח, בדחף המיני, שהוא דחף חיים, יש גם מרכיב סדיסטי, אוקיי? והוא יכול להיעשות עצמאי ולהשתלט כסטייה על כל השאיפות המיניות של האדם, והוא גם מופיע כדחף חלקי דומיננטי באחת המערכות שכיניתי בשם התארגנויות פרגניטליות. אבל איך נוכל לגזור את הדחף הסדיסטי שמטרתו להזיק לאובייקט מהארוס מקיים החיים? זאת אומרת, איך אני יכול לקחת ולהגיד משהו שנובע מהחיים, אבל שהוא בעצם מטרתו להזיק? האין זה סביר להניח שהסדיזם הזה הוא בעצם דחף מוות שנהדף מהאני בהשפעת הליבידו הנרקסיסטי, כך שאין הוא מופיע אלא באובייקט? זאת אומרת, הוא אומר, יכול להיות שהסדיזם הזה, הדבר הזה שעכשיו אנחנו מחפשים עוד ביטוי של דחף המוות בפסיכואנליזה, כן? יכול להיות שהדבר הזה נפלט מהאני והוא מופיע רק באובייקט? הוא עומד אז לשירות התפקוד המיני. בשלב הארגון האוראלי של הליבידו, השתלטות האהבה עדיין זהה עם השמדת האובייקט. אוקיי? השתלטות האהבה, ההשתלטות של אהבת האובייקט עדיין זהה עם השמדת האובייקט. זה קטע מאוד מאוד חזק. שוב, מלאני קליין, הדואליות בין צרות עין לבין אהבה. האנבי שיכול להרוס, הוא בעצם צורת ביטוי אחרת של אהבה. אחר כך מתנתק הדחף הסדיסטי, ובסופו של דבר, בשלב העליונות הגניטלית, הוא מקבל על עצמו למען הרבייה את תפקיד ההשתלטות על האובייקט המיני, במידה הנדרשת לביצוע האקט המיני. אכן ניתן לומר שהסדיזם שנדחק החוצה מהאני, הורה את הדרך למרכיבים הליבידינליים של הדחף המיני. אחר כך הללו חותרים אל האובייקט. במקום שהסדיזם הראשוני איננו מתמתן ואיננו מתמזג, שם נוצרת האמביוולנטיות הידועה של אהבה-שנאה בחיי אהבה. עוד רגע נחזור לסכם, ורק נקרא את החלק הזה. אם רשאים אנו להניח הנחה כזאת, כי אז מתמלאת הדרישה להביא דוגמה לדחף המוות, גם אם זה הדחף שהוסת. אלא שתפיסה זו רחוקה מרחק רב מבהירות, ועושה רושם מיסטי של ממש. אנו מעוררים חשד שמרוב רצון להיחלץ מבוכה גדולה, חיפשנו מידע בכל מחיר. אך בכל זאת אנו רשאים להסתמך על כך שההשערה הזו אינה חדשה, וכבר העלינו אותה פעם קודם, כאשר עדיין לא עמדה כל שאלה של מבוכה. תצפיות קליניות תמצאו אותנו בשעתן לסבור שיש לראות במזוכיזם, שהוא דחף חלקי המשלים את הסדיזם, פנייה לאחור של הסדיזם, המופנית נגד האני עצמו. נראה לי נעצור כאן. מה אתם אומרים? הקטע הזה היה קצת יותר ברור? לא. כן? לא. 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 אוקיי, אז נחזור עליו. אבל... לא. ראיתם מה הוא עושה אבל? אתם לא נפעמים כמוני. רפי, אני חושבת שאתה היחיד שבאמת מבין אותו ברמה כזאת, שזה נוגע ללבך.
לא, האמת שזה, אני חושב שזה כאילו, תוך כדי שאנחנו מדברים, אני גם, יש משהו אחד בלקרוא את זה, ויש משהו אחד בלהקריא את זה ולעקוב אחרי הטקסט. אני חושב שזה נורא חשוב, אם אפשר לקרוא את זה, זאת קריאה תלמודית בתכלס. קוראים פסקה, הופכים בה, מדברים אחד עם השני על זה, ואז מבינים את רק ככה וככה. אוקיי. איפה היינו? לנוכח האפלה קראנו... אוקיי. כן. אז דיברנו על הפיצול של קליין עם העמדה הסכיזופרנואידית, נכון? כן, כן. כן. שם אנחנו מצויים? אני זה לא רואה אתכם, אז בסדר. אם מישהו מתנגד, תגידו. ואז הוא אומר, פרויד, אהבת האובייקט עצמה, כשאתה אוהב אובייקט, זה עדיין מצביע על קוטביות מסוימת. בין אהבה ובין שנאה. הוא אומר, בואו לא נשכח, גם כשאוהבים מישהו, או כשאוהבים משהו, אבל כשאוהבים מישהו, כשמאוהבים, יש גם עדיין את האפשרות לשנאה. לו רק יעלה בידינו ליצור זיקה בין המערכות הקוטביות ולגזור אחת מהשנייה. אז הוא אומר, אוקיי, אז אם אנחנו יודעים שיש גם שנאה, זה כבר יותר מתחבר לי לדחף מוות, הוא אומר, אז בואו נראה מה קורה. יכול להיות שבעצם דחף המוות מגיע מהמקום המתחבר שקראנו לו דחף חיים. המקום המתחבר של הדחף המיני, שהשקענו בו כמה פרקים טובים ואמרנו כמה בעצם החיבור שמאפשר לתאי המין להתחבר וליצור אורגניזמים חדשים לאוכלוסייה, דחף החיים הזה שמתגלם, יכול להיות שמתוכו גם יכול לצאת דחף מוות. זה בעצם מה שהוא אומר לנו כאן. ואז הוא אומר, אוקיי, אז אנחנו יודעים שיש גם דחף, יש מרכיבים סדיסטיים בתוך הדחף המיני, כבר דיברנו על זה, הוא דיבר על זה בשלוש מסות על המיניות, שנכתב 15 שנה לפני הטקסט הזה, זה לא תפיסה ישנה, זה לא תפיסה חדשה. ואז הוא אומר, בואו נראה איך הסדיזם, איך הדחף הסדיסטי יכול להתחבר לדחף חיים. ואז הוא אומר, זה לא בלתי סביר להניח שבעצם הסדיזם הוא חלק הוא בעצם דחף המוות, שדחף המוות הזה נהדף מהאני. הוא אומר, אתם זוכרים שבאני הוא המקור של הדחפים, המקור של האנרגיה ליבידינלית, שם יש גם דחפי מין ויש גם דחפי שימור עצמי, שהם דחף מוות. אז אותו סדיזם זה בעצם סוג של ביטוי של אותו דחף מוות, הסדיזם, אבל אנחנו רואים אותו רק כשהוא מופנה אל האובייקט. אוקיי? בעצם הוא אומר לנו כאן, כשנקשר התינוק לאובייקט, והוא לומד לייצר יחסים עם האובייקט, הוא משקיע בו אנרגיה ליבידינלית, אבל הוא משקיע בו לא רק אנרגיה ליבידינלית שמגיעה דרך דחף החיים, סליחה, לא רק אנרגיה חיובית שמושקעת באובייקט כאהבה, אלא גם אנרגיה שלילית שמגיעה כדחף מוות. הסדיזם הזה הוא בעצם דחף מוות שנעדף, זה נשלף כאילו מתוך האני, בהשפעת הליבידו הנרקסיסטי. הליבידו הנרקסיסטי זה הליבידו שמושקע באני, והוא יכול להשפיע גם על הפליטה של הליבידו הזה כדחף מוות, ואז זה יבוא לידי ביטוי רק באובייקט. עכשיו, פה בסוף הפסקה הוא גם אומר, אתם זוכרים שגם דיברנו על מזוכיזם ראשוני, מזוכיזם ראשוני זה בעצם, איפה הוא אומר את זה? הנה, הפניה לאחור של הסדיזם. אותו סדיזם שבמקום לפנות אל האובייקט, פונה אל האני.
אז אנחנו בעצם נמצאים, מה זה, כמעט סוף הפרק? לא, סליחה, אנחנו בעצם נמצאים באמצע הפרק השישי. הפרק השביעי הוא פרק מאוד מאוד קצר, משהו כמו 5 עמודים, אבל יש לנו בערך משהו כמו 10 עמודים עד לסוף הפרק השישי, שהוא פרק לא פשוט, הוא פרק מורכב, אבל מה שבעצם אנחנו עושים היום, עשינו היום, זה לבסס את ההבנה של הפיצול בין הדחפים, לדבר על, הוא עושה פה איזשהו דיון על האנרגיה הליבידינלית שמניעה את הדחפים, ומתוך זה הוא אומר, רגע, אם אנחנו מדברים על האנרגיה ליבידינלית שמניעה את שני סוגי הדחפים, את דחף החיים ודחף המוות, אולי בעצם אנחנו מדברים על כך שכל הדחף הוא ליבידינלי, כמו שיונג אמר. הוא אומר, לא, אני לא מוותר על הפיצול הזה, כי אי אפשר להגיד שהכל הוא אותו דחף, יש פה גם דחפי חיים וגם דחפי מוות. ואז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, הוא שואל, לגבי הפיצול הזה, אם הוא מגיע כמשהו ליבידינלי, איך דחף מוות שלא ראינו אותו בקליניקה בא לידי ביטוי. אז הוא אומר, דחף המוות יכול לבוא לידי ביטוי דרך הסדיזם. הרצון להרוס את הכל, הוא לא רק קיים בכפיית החזרה ובמשחק של הפורדה, אלא גם בהרס האובייקט. הוא גם ברצון של התינוק להרוס את האובייקט. עכשיו, את הרס האובייקט אנחנו מכירים גם בדורות הבאים של פסיכואנליזה. זה לא משהו שפרויד פיתח, אבל אנחנו יודעים משהו על הרס האובייקט ועל היכולת של ההכלה בקשר הזה. אבל פרויד נוגע בדיוק בפרק הזה, בחלק הזה בפרק, בדואליות של האהבה. בכך שאהבה יכולה להיות גם מתסכלת כי היא מכלה את המאגרים הליבידינליים, בכך שהיא יכולה גם לייצר באמצעות המשיכה של דחפי המוות מתוך האני, יכולה לייצר גם סדיזם, גם רצון להרוס, רצון לפרק. טוב, יש שאלות? אז מה שבעצם ראינו בסרט קודם היה קשור למקום של ההשקעה באובייקט, שהוא בעצם מדבר על איזו חוויה שבעצם לא הייתה, כי היה יותר חשוב לו לפגוש את בת אשתו, לא כן. זוכרת מה היא הייתה עבורו, שבעצם דרך כאילו אני לא כל כך מבינה את הקשר, זאת אומרת, אני כן מבינה את הקשר. תודה שאת מחזירה אותנו לשם, כי כמעט סיימנו את הזום בלי להתייחס לזה. אז כן, אז הקטע הזה הוא מאוד משמעותי, אני חושב, כי הוא מדבר בדיוק על הדבר הזה של ההשקעה באובייקט. עכשיו, זה שהוא הציג את המשחק, זה היה, הוא ענה לו לפי התאריך, אבל בעצם הוא עשה שם איזשהו בילדאפ, אבל אני חושב שמה שהוא רצה גם להראות לוויל הנטינג, זה את היכולת הזאת, נגיד ככה, את הסיפוק שאפשר לקבל כשאתה באמת משקיע את כל האנרגיה הליבידינלית שלך באובייקט. ומה שאמר לו וויל בעצם כשאלה ראשונה, הוא אמר לו, תגיד, אתה לא מתחרט שהשקעת את כל האנרגיה הליבידינלית הזאת באובייקט הזה, שאחר כך היא נעלמה לך מהחיים, היא מתה? עכשיו, אם אתם מכירים את הסרט, אז הקושי הגדול של וויל הנטינג זה בדיוק בזה, להשקיע להשקיע את האנרגיה הליבידינלית שלו באובייקט. הוא היה אוטיסט? לא, לא זוכרת. אבל הוא היה בחור עם איזשהו קונדקט דיסורדר, איזושהי הפרעת השתלבות שננטש על ידי ההורים שלו, אבא שיקור, משהו כזה, משפחה הרוסה, ולא יצר קשרים טובים עם אנשים. ההתקשרות שלו, כמו שטלמה הזכירה לנו, הייתה מאוד מאוד לא בטוחה.
והוא הפנה עוינות, הוא הפנה סדיזם כלפי הסביבה שלו, כלפי זה, הוא כל הזמן הסתבך, בעצם הוא הגיע לאותו פסיכולוג בתנאי של בית משפט, שאמר לו או שאתה הולך לטיפול או שאתה הולך לכלא. כן, נכון. ואז הפסיכולוג סיפר לו את הסיפור הזה על אשתו. עכשיו, יש שם עניינים עם האישה של הפסיכולוג שהיא נפטרה, וזה, בפגישה הראשונה שלהם, הוא מלגלג, הוא מלגלג מלגלג. על הקשר הליבידינלי. או והוא אומר בדיוק. לו, אולי התחתנת עם האישה הלא נכונה. ואז הוא נותן לו סתירה, הוא סותר כן. לו. זה כן. הרגע. זה קטע חזק. שווה לראות את הסרט, אבל אני חושב שהוא מדבר בדיוק על הדבר הזה שקראנו היום. אבל מתי זה הולך, האנרגיה הזאת הולכת לכיוון סדיזם, ומתי היא הולכת בחזרה למזוכיזם? אז זהו, פרויד לא מתאר את זה בקטע הזה, אבל אני חושב שמי שפיתח את זה כמובן זאת קליין. מתי העמדה הסכיזו-פרנואידית הופכת להיות לכיוון ההרסני, כן? מתי ה-envy עולה. אני אשלח בקבוצה בוואטסאפ לינק להרצאה מרתקת קוראים לה מריאנה גיטיאני, אני חושב. מריאנה גטניו. אוקיי. תודה מרים. אחת ההרצאות המאלפות ששמעתי, שמדברת בדיוק על הדבר הזה, על ה-envy והקנאה וההיפוך הזה שיכול להיות מאוד הרסני. ממליץ מאוד 20 דקות, אבל הרצאה מרתקת. תעביר לנו, כן. כן, תשלח, כן. טוב, אז פרויד בממ"ד היום... אני רק מזכירה לך שאמרת הפעם שתשלח גם משהו של לקן על ה-EV. על ה? לקן, על ה-EV. על העיווי. העיווי. אוקיי, טוב שאת מזכירה לי אותי. תרשמי לי בבקשה גם בוואטסאפ, כדי שאני לא אשכח, כי לפעמים אנחנו סוגרים את השיחה, ואני כאילו לא זוכר כל מה שהבטחתי, אני מפזר פה הבטחות. אתה הולך להזקות. כן, כבר אין לי מה עכשיו להאשים את ההזקות, זהו, נגמר. אז תודה. אז יש לי עיווי לתת לכם, ויש לי, מה עוד אמרנו עכשיו? מריאנה גטניו. מריאנה גטניו, 100%. תודה רבה. אז תודה רבה. תודה רבה. ביי. ביי. תודה. ביי שבוע הבא. תראו, אני חשבתי עם עצמי כאילו כמה עוד אנחנו מפגשים נזדקק כדי לסיים את הטקסט, אז יכול להיות ששבוע הבא אנחנו נקרא, אבל זה לא יהיה הסיכום. יכול להיות שנסיים את הקריאה בשבוע הבא, אז יש לנו לפחות עוד 2 או 3 מפגשים, כדי שככה נאבד את החומר הזה, כי יש פה המון מה לאבד. אנחנו במשך, זה המפגש השמיני שלנו, במשך 8 מפגשים, כאילו רק גמרנו עוד ועוד עמודים, אבל עוד לא תפרנו את כל התפרים בין המפגשים, וזה נורא חשוב לעשות את זה. עוד חסרה מאוד מאוד תחסר האינטגרציה. בדיוק. אז את זה אני מאוד מקווה שנעשה. תחסר לנו מאוד, אם לא נעשה את זה. בהחלט. טוב, תודה לכם. תודה. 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 ביי, טוב.